אני צביה גיטלין טרוינה, אני מנהלת קבוצת מוצר פה במייקרוסופט, כבר אי אלו שנים, ולפני בערך שנתיים אני כבר, אפשר לראות, אני כבר לא מעט שנים בתעשייה, מעל 25 שנים בתעשייה, ולפני שנתיים ישבנו כמה מנהלי קבוצה ביחד ואמרנו איך אנחנו משנים את עולם הקונסמפשן של הדאטה. מה אנחנו עושים כדי לא לייצר עוד מוצר? יש הרבה מוצרים. אבל מה אנחנו עושים כדי לייצר משהו שהוא אחר? עכשיו, מה זה אחר? אחר זה... בואו נגבין מה זה. ישבנו בחדר במשך חדר וירטואלי, כדרך אגב, במשך חודשים שינינו את הדעות, הוספנו, ואז קיבלנו פתרון, ואמרנו, אוקיי, מה היינו רוצים? דקה, איך נחזור לזה? תמשיכי, כן, תופי. טוב, אני אשתלט. קשה. מה היינו רוצים? שאלנו לקוחות, מה הייתם רוצים? אז מה שהם אמרו, היינו רוצים את העולם האישי שלנו בביזנס. מה זה אומר העולם האישי שלנו? איך אתם צורכים את המוזיקה? איך אתם עושים בינג', בא לכם לראות סדרה? איך אתם מסתכלים, פתאום מישהו אומר לכם ביטוי שאתם לא מכירים? תוך שנייה אנחנו מסתכלים באחד בגוגל, let's face it, ומסתכלים מה זה. כולנו נורא חכמים, הכל כאילו בהישג היד שלנו. אינטראקטיבי, אנחנו לא צריכים איזשהו משהו שהוא רמפ-אפ, אנחנו לא צריכים ללמוד כלום, הכל מאוד זמין, הכל קל, ומהיר, כאילו כל דבר שנכנס לשוק, תוך כמה שניות כבר זמין לנו בידיים. את זה אנחנו רוצים באנטרפרייז. הרי יש הבדל מאיך שאנחנו צורכים את הדאטה שלנו, כל סוג של דאטה בעולם האישי, לאיך אנחנו עובדים באנטרפרייז. ואמרנו, אוקיי, בואו ניקח את המודל של אינטראקטיב, און דימנד, זירו רמפ-אפ, less than 3 seconds to response, ובואו נביא את זה לעולם. ואיך אנחנו נעשה את זה? נעשה את זה בעזרת העולם של פאבריק. וואי וואי, הביאה לי כאן... אין מוזיקה. כן, זה נכון. אוקיי, אז לבינתיים אני אמשיך. אז מה בעצם עשינו? הלכנו, פגשנו מאות לקוחות, Enterprise Voice, כל הלקוחות הגדולים, הקטנים, הבינוניים, ISV, Enterprise, ושאלנו מה הם רוצים. מה הנושאים? Controllers now have a powerful tool to enhance their decision-making process. They can monitor and analyze a wide range of data, including flight. תמיד יש באגים, זה מדהים. נדלג. זה סיפור מגניב, אבל נעבור עליו. ואז אנחנו בעצם אמרנו, אוקיי, אז דבר ראשון, מה רוצים? כמה פתרונות דאטה יש לכם בארגון? אחד? שניים? שלושה? אני רוצה להגיד לכם שאני עובדת עם המון לקוחות, בדרך כלל אני מגיעה, יש להם אחד לדאטה אנליסט, אחד לדאטה אינג'יניר, לדאטה סיינטיסט, יש להם את הפתרונות שלהם, ואיפשהו את אותו דאטה יש לנו בסאבסט שלו, בכמה קופיז, בכלים אחרים. אנחנו צריכים ספשייליסט שיכיר כל כלי וכלי, אנחנו צריכים אנשים שידעו לנהל את כל המוצרים, הדאטה אנחנו משלמים כפול, מיינטננס, תחזוקה, עלויות, הכל מוכר, רק לי, ואני רואה כמה עינונים. אז המטרה בעצם היא לשנות. המטרה לייצר מקום אחד, שלוקח את הבקשות של היוזר להיות אינדיפנדנט, היכולת, אני לא רוצה... אני רוצה לדעת בכל רגע נתון, בלי ידע מוקדם על הדאטה, לשאול שאלות. גם אם אני ה-CFO, וגם אם אני מהמרקטינג, וגם אם אני סתם בן אדם שרוצה לדעת כמה ג'ינסים לייצר במפעל, כל הנושאים הללו זה בעצם האינטראקציה, האינדיפנדנסי, לגשת לדאטה, לשאול שאלות,
בלי experience קודם, בלי להיות expert בדאטה. זה דבר אחד. One copy of data, one governance, תחשבו, כל הנושא של security, governance, lineage, הכל במקום אחד, מנוהל פעם אחת, על ידי צוות אחד, בלי שכל הצוותים צריכים להכיר את הכל, והיכולת לקבל את הדאטה שלי עם immediate response. וזה העולם של פאבריק. בעצם מה הפאבריק עשו? הם לקחו את כל הפתרונות של Data NAI, וזה רק הגרסה של הפריוויו, זה באמת לקחת את כל הפתרונות של ה-Data AI של מייקרוסופט, לבנות להם תשתית אחת של Unified Infrastructure, כל ה-Security, כל ה-Management, כל ה-Fundamental, פעם אחת, שכבה אחת מנוהלת, מעליה יש שכבה אחת של One Lake, Storage, שכל הדאטה זמין שם, ומעל זה, כל experience בעצם בא ונותן את התובנות שלו, את היכולות, במטרה להיות ה-best solution באותו תחום. אז כמו שאמרנו, יש לנו את ה-unified infrastructure, specification, שבאפשר לנו את כל הנושא של ה-compute, billing, governance, security, הכל, פעם אחת. מעל זה, את ה-One Lake, כל דאטה שמגיע מכל אחד מהסרוויסים השונים, נמצא גם ב-One Lake. מה היתרון? כאילו, אני יודעת שכבר סוף היום, סוף השבוע, יום חמישי, כאילו שמו אותי בשעה הכי קשה בעולם, אבל אתם תעזרו לי. ברגע שהדאטה מגיע, ויש לי אותו במקום מרכזי, אני בכל רגע נתון יכולה להשתמש בכל אחת מהחוויות. אם אני הכנסתי את הדאטה, כי הייתי צריכה סטרימינג, אינג'סטשן, כאילו בריל טיים, אני אכניס את זה דרך ריל טיים אנליטיקס, אבל עכשיו אני רוצה להריץ על זה איזה מודל בספארק, אז אני יכולה להריץ על זה מודל בספארק, אני לא צריכה לעשות אינג'סטשן כפול, אני לא צריכה לעשות מנג'מנט כפול, הכל כבר נמצא זמין סנטרל פלייס. פשטות, סימפליסיטי. אז בעצם יש לנו מקום אחד, לכל פרסונה יש חוויות, ואנחנו מתחילים עם זה שאנחנו מתחילים, אנחנו מביאים את הדאטה, יש לנו דרכים שונות לנהל את הדאטה, ויזואליזציה, וכמובן הדאטה אקטיבייטור, זה היכולת אחר כך לפעול ולייצר אקשן על פי הדאטה. שאלות. אז למה בעצם פאבריק משנה את העולם של הדאטה? למה אני צריך באמת, אולי... עולם אני חושבת שהפאבריק הולך לשנות את העולם של הדאטה, כי הוא יוצר בעצם מרכז אחד, נכון, סיבה אחת, תודה שאתה עוזר לי. עוד מישהו? Accessibility, נכון. עוד רעיונות? Administration. Unified administration, definitely. עוד משהו? Simplicity. סליחה? collaboration, simplicity. אנחנו שוברים את המחסום של ה-data engineer, כאילו של ה-advanced user, ונותנים את זה ל-citizen data scientist. מי זה citizen data scientist? זה כל אלה שרוצים לדעת משהו על הדאטה. אלה שרוצים לשאול שאלות, והיום הם מחכים בתור ל-data engineers, שיצרו להם queries, שיצרו להם reports, שמחכים שיעדכנו. אנחנו שוברים בעצם את הגבולות האלה ומאפשרים לכולם לגשת לדאטה. אבל הרבה פעמים כשעושים simplicity, זה מגיע בד בבד עם המחיר של ביצועים, limitation. גם ביצועים, אבל limitation. ואנחנו עובדים מאוד מאוד חזק לתת את ה-pro-user, pro-dev, side by side with a business analyst. כלומר, יש לנו גם את ה-pro-code וגם את ה-no-code. עכשיו, אז התקדמנו מפה. עכשיו, real time analytics, זה המוצר שאני מובילה. זה מוצר בעצם, אני אעבור עליו כמה זמן, טוב, יש לי עוד קצת זמן, אני מקווה. זה בעצם המוצר שנותן אפשרות לניהול של אינסוף של דאטה, גם מבחינת consumption, גם מבחינת storage, גם מבחינת CPU, גם מבחינת כמות היוזרים, שאנחנו רוצים לגשת אליהם יחסית בזמן קצר, real time, near real time, by a couple of seconds of latency from ingestion to query, להריץ עליהם אנליטיקות,
איזה סוג של דאטה, סוג של דאטה שהוא לוגים, IoT analytics, human logs, system logs, telemetry data, שאנחנו בעצם רוצים להריץ יכולות של queries. ואז אתם באים ואומרים לי, אבל צביעה, כרגע אמרת שכל אחד יכול להריץ. אני רצה כי זמננו קצר, אז למה בעצם אנחנו, אם את אומרת שכל אחד יכול להריץ, אז למה את משתמשת במושג queries? א', מאחורי הקלעים יש queries. queries מאוד מאוד חזקים, עם full capabilities של time series analysis, עם scanning ו-anomalies ו-joining, כל הדברים הפשוטים והמורכבים. אבל מעל זה, כמו שאמיר כבר שיתף אתכם, היום מייקרוסופט מפתחים הכל עם OpenAI, אז מעל זה יש את השכבה של ה-ChatGPT, לשאול שאלות. אבל לא לשאול, תריץ לי query ותביא לי את הטופ, גם דברים כאלה. אבל גם דברים שיגידו, אם אני רוצה לעשות אופטימיזציה ביצור, אני אמשיך עם הדוגמה של הג'ינסים, והפרמטרים שהכי חשובים לי זה cost, revenue ושעות ו-uptime, מה אתה מציע לי לעשות? מאחורי הקלעים יש KQL Database, KQL Database זה מנוע מאוד מאוד חזק שיכול להריץ queries בסאב סקנד, הוא מריץ כמה מודלים ובעצם יכול לתת מספר אפשרויות של תשובה. אז כמובן, זה הדברים הבאים שאנחנו כבר בקרוב נצא איתם בפריוויו. אז מה בעצם הביזנס value? בפאבריק, כמו שאמרתם, simplicity, SaaS, unified solution, unified administration, portfolio, one logical copy, אין אמת שלא אמת שלה. יש אמת אחת ברגע שיש דאטה אחד, one copy של דאטה, וכל החוויות הן fully integrated. כמה פעמים אתם חשבתם על זה שאתם רוצים להביא דאטה ל-warehouse ולהריץ עליו בקלות נוטבוק, כאילו ספארק ג'וב עם נוטבוק, ואז להעביר את הדאטה ל-ADX, סתם אני אתן דוגמאות, כדי להריץ על זה איזשהו אופרציה של אנליטיקה. היום, לעשות את זה מחוץ לפאבריק, זה דורש מאיתנו סקילס שונים, אופרציה שונה. פה, בעצם הכל fully integrated, אתה יכול להריץ, אתם אפשר להריץ נוטבוק על כל דאטה, ברגע שהבאנו, ולא משנה זה הגיע. וברגע שאנחנו מדברים על real-time analytics, אז כל הנושא של ה-streaming, from ingestion to query in couple of seconds, indexing, הכל מאונדקס. למה זה טוב שהכל מאונדקס? נכון. הכל מאונדקס, טקסטים, semi-structured data כמו JSON, HTML, XML, וגם structured data. בעולם של פעם, אני התחלתי את הקריירה שלי בתור DBA במשרד הביטחון. אני זוכרת שאני הייתי בונה את הפרטישנים, פורן קיז וכל הדברים כדי לעשות אופטימיזציות של הקוויריז שידעתי שהיוזרים שלי יתחילו להריץ. היום אני לא יודעת מה היוזרים שלי יריצו. אני יודעת מה הם רוצים עכשיו להריץ, אני לא יודעת מה הם יריצו מחר. בדיוק, הם לא יודעים. אז איך הם יכולים להגיד לי, איך אני יכולה לבנות משהו שהוא בנוי למשהו שאפילו לא הוגדר, ולכן ברגע שהכל מאונדקס והכל פרטישן, כל סוג של דאטה, מטקסט לג'ייסון, לפרקי דלטה, whatever, אנחנו מכניסים, היוזרים יכולים לשאול כל שאלה, ולקבל את התשובות מהר. כאשר אני אומרת מהר, זה לא הלכתי להכין קפה, חזרתי, זה ספרתי עד שנייה, שתיים, שלוש, ארבע, תלוי מה הקוויריז, אבל אנחנו מדברים על מהר. דאטה מובמנט, torrents of data, אנחנו יכולים להתחיל מג'יגאבייט של דאטה, אבל זה גדל, אוטוסקל מלא, זה סאס. אתם לא מנהלים את הסקיילינג, אתם לא מנהלים את הסקיוז או את ה-number of instances. אנחנו מזהים את הפעילות של הפרויקט הספציפי, ועושים התאמה של הסקיוז האולטימטיבי, עם האינסטנסים, כל מה שצריך כדי לתת, ושל הסטינגס של הפרמטרים, כדי לתת את ה-best performance in action, וכמובן, כל פורמט וכל structure, data structure. Scenarios, בעצם כל סנריו של IoT analytics, של log analytics, oil and gas, cyber health, כאילו smart cities, כל דבר שיש לו דאטה, שהוא מבוסס על time בעיקר, ועל איבנטים. כאשר המטרה היא לתת לשאול כל שאלה על ידי כל יוזר, בכל דקה, לקבל high performance, low latency,
seamless integration עם כל החוויות של Fabric כמובן, כל פורמט ו-unlimited scale. אני פשוט מדברת מהר ואני יודעת שיש לכם מיליון שאלות, אז דבר ראשון אני זמינה בלינקדאין. מאוד חשוב. אני גם מפרסמת המון עדכונים בלינקדאין, כי אנחנו מפתחים כל יומיים שלושה, אנחנו מוציאים פיצ'רים חדשים, אז כדאי לעקוב ולראות איך זה עובד. אבל מה הצעד הבא? זה פריוויו. אתם יודעים מה הכיף בפריוויו? שזה הכוח שלכם להשפיע. אנחנו באמת קוראים כל NPS comment. כולנו, כל ה-GPMים יושבים בחדר, ועוברים על ה-NPS comments, ומגיבים על זה. אז זה עדיין נכון, פרויקט בתהליך, ואנחנו מתקדמים בו מאוד מאוד מהר. יש פרי טרייל לכרגע 60 ימים, אפשר להיכנס, להתחבר, לעשות פורקינג של הדאטה שיש לכם, ולהתחיל פשוט לנסות. תנסו, תחוו, יש לכם שאלות, תשאלו, יש לכם הערות, אתם מוזמנים כאילו לשתף, ובואו נשנה את הצ... זה מין רק לסאס, זה לא ב... יש לזה תוכניות עתידיות לאונפרם וכאלה, ארגונים ברגולטד וכאלה. שאלה מעולה, מעולה, מעולה. יש, אוקיי, עכשיו אני אגיע לקטע של הציונות, מה אנחנו עושים. אז בישראל יש הרבה חלקים שפותחו בעולם של פאבריק, אז כמו שהבנתם, הקבוצה שלי מובילה את הנושא של real-time analytics, יש קבוצה נוספת בחיפה, שהיא אחראית על הפתרונות של ISVs, על מנת לעשות את כל האוטומיזציה ואמבדינג וכאלו, שזה בעבודה, זה עדיין לא שוחרר, כרגע הפתרון בעיקר focus on enterprise customers, אבל כאילו זה משהו שממש יגיע בחודשים הקרובים היכולות הראשונות שלו. אני יושב בענן, והדאטה וירהאוס שהשקעתי בו מיליוני דולרים יושב און פרם. אוקיי. השאלה הייתה מה עם הדאטה לענן ואון פרם ומה קורה? בפאבריק זו שאלה גם טובה. בפאבריק יש דבר כזה שקוראים לו one lake shortcut. יש הרבה ארגונים בעולם שהשקיעו המון ויצרו בדאטה שנמצא לא באז'ור. מפתיע. למרות שאנחנו מרכז העולם, זה לפעמים קורה. סתם, סוף שבוע, תרשו לי בעברית, חופשי. יש דבר כזה שקוראים לו one lake shortcut, שבעצם אתה יכול לחבר סורסים, כל הזמן אנחנו מוסיפים עוד ועוד סורסים, כרגע יש Amazon S3, אני חושבת שגוגל מגיע ממש בקרוב, וגם on-prem בתוכנית, אתה מייצר כאילו one lake shortcut לשם, והוא מנהל את הגישה לשם. עכשיו כן, ברקע הוא עושה קאשינג, כדי שהגישה לא תהיה מאוד מאוד קשה למערכת, אבל זה חלק מהעבודה שלנו, כאילו של הקומפוננטה. טוב, שאלות? לא. מעולה, וכשמקודם, כאילו, פשוט יש לי שקף על זה, זה מדהים לי גם להראות אותו, כאשר אנחנו מסתכלים על הרכיבים שיש פה, אז חיבור פנימה, זה התשובה שעונה לכם, איך עושים בעצם את המסורסים שונים, ניהול דאטה, ויזואליזציה, אקשן. דאטה אקטיבייטור, כשמו, הוא בעצם עושה אקטיביטי על איזשהו אינסייט, איזשהו שינוי בדאטה, איזשהו באופן קבוע. אנחנו, כאילו, ברגע שנצא לגרסת GA, כל הנושא של security, כולל universal security, isolated network, כל הדברים האלו, הם יהיו כחלק מה-GA version. כאילו, זה SaaS. זה הקסם, כאילו, כל פעם שאנחנו מדברים, אנחנו אומרים, זה SaaS. הלקוח פשוט יהיה tenant admin ו-capacity admin, להם יהיה את היכולת לכוון את כל השעונים של כל הארגון, ומה שיפה, הם יכולים לעשות את זה גם ברמה של capacity, כאילו של פרויקט, או כמה פרויקטים, או צוות, או כמה צוותים, הם יכולים לעשות את זה לכל הארגון. בוודאי, ברור. עוד שאלות? לא. אז היה לי כיף, נהניתי, אני אשמח לראות את כולכם מגיבים לי בלינקדין על החוויה שלהם, עם רעיונות,
עם פידבקים, עם חיוכים, כן? שפה אחותה, מת הדאטה, כל אחד מעלה את הדברים שלו, וצריך איכשהו לתייג את המידע. המידע הוא שונה. איך מתגברים על השפה האחודה הזאת? כאשר אתה מדבר על שפה אחודה, אתה מדבר על שפה אחודה מבחינת הדאטה, או מבחינת הגישה לדאטה? דאטה ומטה דאטה. טיסה בדרום הארץ וטיסה בצפון הארץ, אחרי זה אני רוצה שאנשים ישתמשו במידע הזה, אני לא רוצה אותו מטוס. יש דבר כזה שקוראים לו דאטה האב. דאטה האב זה מקום אחד שאתה רואה את כל הדאטה סטס מכל הסוגים. לא כאילו שקיימים, שכמובן שיש לך פרמישן אליהם, או שהאונר נתן פרמישן של אדיט, ויו, או whatever, במקום אחד, מחולקים לפי וורקספייס, מחולקים לפי אזורים, ובעצם אתה יכול לחפש שם דאטה סטס. אם יש לך קולגה כשכבר הביא את הטיסות מצפון הארץ, ואתה רוצה... אבל אם הוא תייג את זה בצפון הארץ, או תייג את זה טיפה אחרת, אז אני לא יודע מה לחפש. זאת אומרת, צריך איזה מין שפה אחודה שכולם ידעו לחפש את אותם דברים. ופה גם מגיע העולם של ה-OpenAI. ואחת הסיבות, אחד הפרויקטים שאנחנו עובדים עליו, זה שאתה תוכל להגיד לו, לאסיסטנט שלך, לקופיילוט, אנחנו עדיין מתלבטים על השם, give me the... תביא לי את הטיסות של צפון הארץ, והוא ייתן לך את ה-top 3 suggestion, לפי הדאטה הפנימיים. ואז תגיד לו, אם תחפש לי גם חיצוניים, אז הוא גם יחפש לך בחוץ. וייתן לך, כאילו פה זה גם יהיה עזרה, כי מבחינת שפה, יש את הסנסיטיביטי, ויש endorsement, שאתה יכול לבוא להגיד, הדאטה הזה הוא מידע אמין לגבי כזה, וכאילו יש שם המון טאגים ושיטות לעזור לך. למצוא וגם לתייג. And yet, בגלל השונות בינינו, אנחנו גם נעזרים במנוע החכם הנוסף שיעזור לנו למצוא ולהתחבר אליו. אז תהנו, תודה.